עם כניסת ארונו של לוחם היס"מ, גיבור ישראל רב סמל ראשון רני גבילי זיכרונו לברכה, קצינים ונגדים הצדה. רני היקר, כמפכ"ל גאווה גדולה עבורי להוביל ארגון המורכב מגיבורים כמוך, שוטרים ולוחמים אשר מקדישים את חייהם בעבור המדינה וברגע האמת הוכיחו את עצמם, עמדו בחזית, שימשו חומת מגן אנושית וחירפו נפשם. הם בלמו בגופם מתקפת טרור של אלפי מחבלי חמאס אשר הגיעו מצוידים באמצעי לחימה רבים, נשקים ארוכים, טילי RPG ורימוני רסס, בעוד שוטרינו יצאו מביתם מצוידים באקדחים ומעטים מהם עם נשקים ארוכים, כשלנגד עיניהם מטרה אחת בלבד, להציל חיים. הם בלמו את מתקפת החמאס ומנעו את המשך מסע הטבח. הם שילמו בגופם ובנפשם את המחיר הכבד והנורא ביותר, וכל זאת כדי להבטיח שאנו, ילדינו ועם ישראל כולו נמשיך לחיות כאן בביטחון. משפחת גבילי היקרה, אתם לא לבד. הכאב שלכם זה הכאב של כולנו. הגעגוע שלכם זה הגעגוע של כולנו. הגאווה שלכם היא הגאווה של כולנו. אנחנו מצדיעים לך, למשפחה היקרה, למשפחה שלימדה אותנו שיעור באמונה. דרכך רני מחייבת אותנו להמשיך בלי מורא, בלי היסוס, מתוך אמונה בצדקת דרכנו ובזכותנו, כמו שהרב היקר אמר, להמשיך לחיות באדמה הזאת, בבית הזה, בארץ הזאת. דרכך מחייבת אותנו, את כולנו, ואמרת לי נכון, זה לא עניין של רק ימין או דעה כזאת או אחרת, זה ימין ושמאל, זה דתיים וחילונים, זה גם ערבים ומוסלמים וודאי דרוזים וצ'רקסים, להשמיד את ארגון החמאס. ליבך אולי נדם, אבל הוא פועם בנצח, לנצח אצל כולנו. הדמות שלך תלווה את השוטרים, את השוטרות, את הלוחמים, את הלוחמות. עם לוחמים כמוך אין לאף אחד סיכוי לנצח אותנו. עם ישראל חי. זר המשרד לביטחון לאומי יונח על ידי כבוד השר לביטחון לאומי, חבר הכנסת מר איתמר בן גביר. זר משטרת ישראל יונח על ידי המפקח הכללי משטרת ישראל, רב ניצב דניאל לוי. אל מלא רחמים כזוהר הרקיע מהירים ומזהירים לנשמת השוטר רב סמל ראשון רני בן טליק ואיציק גבילי, שמסר נפשו על קדושת השם ונפל מות גיבורים בהגנת העם והארץ.